שלום, אפשר להמליץ לכם על המיוחדים שלנו? כן, מה זה ארוחה בלתי אפשרית? זו מנה נפלאה של השף רוברט ארווין. היא נעשית בתקציב קטן ובזמן מוגבל. והפנימיה? אוי, את זה אתם חייבים לנסות. מעדן ריאליטי עוקב אחר 12 שפים מתחילים. מיי גאד. קחו אחד כזה ואחד מהתפריט של מרקוריו, שזה קצת תוכנית בישול וקצת תוכנית טיולים. מאוד מומלץ. אוקיי, לעיקרית חשבנו ללכת על איזה גורדון רמזי. יש לכם טעם מצוין. גורדון רמזי בשידור חי מבשל יחד עם הצופים בבית. פשוט לטעום ולהתמכר. אתה יודע מה? אנחנו נזמין משהו קל. נפלא, בישול סיני בקלי קלות, המון טעמים והכל פשוט להכנה. לוח השידורים החדש של ערוץ האוכל, ראשון עד חמישי ב-10 בערב. ערוץ האוכל, ימי.